שלום לכל המאזינים. אנחנו נדבר על ההקדמה של הרמח"ל בספר שערי רמח"ל. אבל לפני כן, רק כדי שנוכל להבין את החשיבות של דברי הרמח"ל, נספר שהגאון מווילנה, כאשר הוא קרא את הספר אדיר במרום של הרמח"ל, הוא לבש בגדי לבן. מדי חג ורצה להגביל, קיבל עליו את הרמח"ל כמורו ורבו. רצה להגביל פני רבו, ואלא מה, שהחיי אדם, שהפוסק, אמר לו, תשמע, הרמח"ל נפטר לפני שנה, אבל הגאון מווילנה, כשראה את הכתבים של הרמח"ל, קיבל אותו כמורו ורבו. לכן אני רוצה לדבר על ההקדמה, שכתב הרב חיים פרינלנדר, זכר צדיק לברכה, שהיה אז משגיח בפונוביש, הוא כותב את ההקדמות למאמר הוויכוח של הרמח"ל. הוא כותב כך: השם אלוקי ישראל, אבינו שבשמיים, אשר בחר בנו להיות לו לעם סגולה, זאת נתן לנו אות אהבתו, ואשר הוא הבדיל אותנו מכל העמים, ידיעת שמו הגדול וסוד מעשיו הנפלאים, שאי אפשר לשום בריאה לעמוד עליהם, אלא במה שהוא מאיר עיניהם ומאציל עליהם מרוחו. כן, וכן אמר אליהו, כן, אליהו הנביא, אכן רוח היא באנוש ונשמת שדי תבינם. כמו שזה פסוק שמופיע באיוב, בפרק ל"ב, פסוק ח', זאת אומרת, האדם עצמו, בני אנוש לא יכולים להשיג את ההשגות מצד השכל האנושי, ההשגות האמיתיות, אלא נשמת שדי תבינם. רק ההתגלות האלוקית של הקדוש ברוך הוא, כשקרא את השמיים ונתן תורה לעם ישראל, אז הוא נתן להם להבין מהו רצונו האמיתי, מהי תכלית הבריאה. אבל בלי זה אי אפשר בדרך של חשיבה או פילוסופיה להבין את רצון הבורא או להשיג אותו. אין כזה סולם, רק נשמת שדי תבינם, כמו שכתוב באיוב פרק ל"ב פסוק ח'. והדבר הזה נאמר, כוח מעשיו יגיד לעמו, כן? שמופיע בספר תהילים, פסוק בספר תהילים קי"א, וכוח מעשיו יגיד לעמו, הקדוש ברוך הוא זה שיכל להסביר מעשה בראשית. יש כוח תאבות, כוח אותיות בפסוק הראשון של התורה, כן? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כוח מעשה וגיד לעמו, כל מעשה בראשית, הקדוש ברוך הוא גילה לעמו סוד מעשה בראשית, כן? לתת להם נחלת גויים, כפי שאומר רש"י הראשון על התורה בראשית, כן? בשביל ישראל שנקראו ראשית, כך אומר המדרש, אבל רש"י אומר שאם יאמרו אומות העולם, ליסטים אתם שכבשתם ארצות שבעה, תאמרו להם כל הארץ של הקדוש ברוך הוא, וברצונו נתנה להם, וברצונו נטלה מהם, נתנה לנו. גם בראשית, יש מדרש שאומר, בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית, ראשית תבואתו כל אוכליו וישם הוראה תבוא עליהם. התורה מתחילה בבראשית ומסתיימת בלעיני כל ישראל, כי המילה ישראל היא סוף התורה וסוף מעשה במחשבה תחילה, כי ישראל עלו במחשבה ובשביל ישראל נברא עולם. מה זה בשביל ישראל נברא עולם? התכלית היא נתינת התורה במעמד הר סיני. זה המרכז שסביבו סובב הכל, כל בריאת העולם, סביב ההתגלות האלוקית במעמד הר סיני. שכן, כוח מעשיו יגיד לעמו. ולפי שהסתיר את הוד שכינתו מן הארץ וצמצם אותה בשמיים, כמו שאמר הכתוב, השמיים שמיים להשם, כן, והארץ נתן לבני אדם, תהילים קט"ו, פסוק, פרק קט"ו, פסוק ט"ז, נמשך מזה שבני אדם לא ידעו ולא יבינו אל פעולות השם לעמיתם, רק על ידי שהקדוש ברוך הוא מגלה להם. למי? לעם ישראל. וכמו שהוא מנהיג נמשך מזה שבני אדם לא ידעו ולא יבינו את פעולות השם לעמיתם, וכמו שהוא מנהיג את עולמו באמת, אלא הם תלו הכל בטבע ובמערכות השמיים וכסליהם, כמו הפילוסופים ביוון, אריסטו, אפלטון, הכל הם תלו בדרכי טבע.
והכופרים הראשונים חשבו לעבוד את כל צבא השמיים בדרכים הידועים להם, והיו ממשיכים כוחותיהם למטה, כפי שהיה נהוג בדור אנוש, הם היו עושים צורה, מציירים איזשהו ציור ומנסים להמשיך כוח כוכבי על הציור הזה. למעשה כך התחילה עבודת הכוכבים. כן? והם ממשיכים כוחותיהם למטה על פי דרך השפעתם. וכל זה בא ממה שאין הנהגת השכינה הקדושה מתגלית בגילוי בעולם. כיוון שהשכינה לא מתגלה בעולם, כיוון שהקדוש ברוך הוא לא גילה, לא גילה לעולם, צמצם את, את, את שכינתו בשמיים, אלא בדרך נסתר. כן? וכל זה בא ממה שאין הנהגת השכינה הקדושה מתגלית בגילוי בעולם, אלא בדרך נסתר. מה שאין כן המלאכים שמקומם הוא בשמיים, מקום שהשכינה מגלה שם את ממשלתה, והעומדים בהם יודעים האמת שנסתר מיושבי הארץ. אז האמת לא מתגלית בעולם בדרכי טבע. הטבע הוא הסתר. כשאומרים, הטבע בגימטריה זה 86, ואלוקים בגימטריה זה 86. אלוקים זה מידת הדין, אבל אנחנו עובדים בשם הוויה. כמו שאומר הפסוק, זובח לאלוקים יוחרם בלתי להוויה לבדו. ההוויה, שם הוויה למעשה הוא הפנימיות ולמעשה מידת הרחמים ואור פניו של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו עובדים באור פניו של הקדוש ברוך הוא. מה שאין כן אומת העולם שכל תפיסתם היא בדרכי טבע, הם נתקעים עם המטאפורה, עם המסכה של העולם, ואלוהי מסכה לא תעשו נימדי. אבל כשרצה הקדוש ברוך הוא להקריב אליו את אומתו החביבה לו מאוד, הנה קרא את השמיים וגילה להם את המסתורין שלו. עד שידעו כולם ונתברר להם באמת שכל ההנהגה של התחתונים בכל הפרטות שאפשר לחשוב אינה אלא ביד השכינה. למעשה הקדוש ברוך הוא קרא את ים סוף, את ים הסוף, לא רק את הים, אלא את חוקי הטבע, קרא את ים הסוף, והראה להם אור אין סוף, והראה להם את ההנהגה, את השכינה העליונה, שהיא זו ששולטת בעולם, ושזה נסתר מבני אדם, ושבעצם לא הטבע שולט, אלא ההנהגה הפנימית, כן, היא מהווה את נשמת העולם, השכינה הקדושה, שנמצאת בגובהי מרומים, ונסתרת מעיני בני אדם ולא ניתן להשגה על ידי שכל אנושי, שהיא זו שמנהיגה את העולם. ואין לך דבר קטן בעולם שאין עומדים עליו כמה עניינים רמים וגבוהים מאוד. ואז ידעו והבינו כל סוד הבריאה, על מה נברא כל העולם ועל מה עומד, כן? בהתגלות האלוקית. וראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, הכוונה היא אותה שפחה, זה בעצם כנסת ישראל, עם ישראל שהיו עבדים ושפחות במצרים. אותה שפחה, כביכול הקדוש ברוך הוא נושא לאישה את כנסת ישראל, והיא הולכת אחריו, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, כשפחה נחרפת, והולכת ויוצאת למדבר אחרי הקדוש ברוך הוא, והוא מכניס אותה תחת החופה במעמד הר סיני, כאשר טקס האירוסין זה בעצם קריאת ים סוף. ושם ראתה שפחה על הים, אשר לא ראה יחזקאל בן בוזיק, הוא הראה לה את ההנהגה האמיתית, מה מנהיג באמת את העולם. זה מה שיודעים ישראל כבר אז מיציאת מצרים, את ההנהגה הפנימית של העולם. כן? ואת הנהגת השלמות. ועל איזה דרך מתנהג, ומה אחרית כל הדברים האלה. וידעו עומק עצתו התברך שמו, והנבראים הגדולים שברא לכבודו, וגם ראו איך בני העולם הזה הולכים בחושך, בחוכמות אנושיות, בשכל אנושי, שלא יכול, להגיע אלא למה שיש לפניו, לפי חמשת החושים המוגבלים שלו ולפי התפיסה האנושית והשכל האנושי המוגבל. הולכים בחושך. והאמת נסתר מעיניהם. האמת נסתר מעיניהם של בני אדם. ואיך הניח הקדוש ברוך הוא בעולם הזה המכשלות את הרשעים. כי מפני שהוא נסתר מבני העולם הזה, הוא נתן רשות לשטן לשוט בארץ ולהתהלך בה.
שטן איננו רשות בפני עצמה. בסופו של דבר, כפי שכתוב בספר איוב, שבראש השנה נכנסו כל המלאכים, או כבני האלוהים, לפני הקדוש ברוך הוא, וגם השטן מגיע לפני הקדוש ברוך הוא. הם גם כן מגיעים כבני מרון, לפני ברוך העולם, ואז מתנהל איזשהו שיח בין הקדוש ברוך הוא לבין השטן לגבי איוב, והקדוש ברוך שולח את השטן לנסות את איוב. ולעשות ולפתות לב בני אדם בכמה מיני מרמה וכזב, כן? שלב האדם נפתח הריהם וטועה בכמה טעויות וחושב שהעולם אינו הולך אלא על פי הטבע הזה שנראה לעיניים. והנה כל הדברים האלה גילה לעיניהם, הקדוש ברוך גילה לעם ישראל, לעיניהם הם ראו את הניסים, ראו את קריאת ים סוף, ראו את מעמד הר סיני, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי איתכם, פסוקים מפורשים, וראו אותם והשיגו אותם באמת, והטעם לכל זה, ועומק העצה העליונה מסבב את כל זה בחוכמה רבה, עד סוף הכל, עשתות עד סוף הכל, כל הסיבוב של כל 6,000 השנים, מה התכלית של כל הסיבוב הזה, של כל ההנהגה הזאת. הם במעמד הר סיני ראו לאן מובילה הנהגת השלמות, איך שהקדוש ברוך הוא כן, הולך ומתקן את עולמו בתהליך של 6,000 שנה, עד לאלף השביעית שבו שבת והינפה, שבו למעשה נתחיל העידן הגאולה, כן, העידן המשיחי. וכאן ראו גודל התורה והמצוות, מה עניינם, ואיך התורה והמצוות, איך הם פועלים, הפעולות הגדולות בכל הבריאה. והם ראו כל דקדוקי המצוות, במה הדקדוקי המצוות תלויים, וכמה הם צריכים מאוד מאוד. וכל זה בבחינת סוד, כי הם הבינו את טעמי המצוות, טעמי המצוות הם בגדר סוד, כפי שהם מופיעים בספר הזוהר. כן, בין כל דיבור ודיבור, דקדוקיה ופרטותיה של התורה, כפי שמופיע בשיר השירים רבה, כן, ובירושלמי בשקלים פיוו. ועל כל זה היה משה רבנו עליו השלום אומר, אתה הוראת לדעת כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ולארץ מתחת אין עוד. זה דבר שנאמר, הפסוק הזה נאמר על מעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא הראה לעם ישראל לדעת שהשם הוא האלוקים בשמיים ממעל ולארץ מתחת אין עוד. יש גם בתורה מספרת לנו שאם יבוא נביא ויעשה אות ומופת, ואפילו יבוא האות והמופת, אבל יבוא ויאמר לנו ללכת לעבוד אלוהים אחרים שעם ישראל לא יודע אותם, אז אסור לשמוע לכל הנביא ההוא, כן, ואסור לחמול עליו, כמובן מוצאים אותו להורג, אבל השאלה היא, אם הוא עושה אות ומופת, והאות והמופת הזה בא, ובאמת הוא עושה איזשהו נס וזה בא, אז מה, הקדוש ברוך הוא מבלבל אותנו? הוא מטעה אותנו? לא, התשובה היא, אתה הורית לדעת כי השם, כבר עם ישראל אתם יודעים אותי ממעמד הר סיני, אני הראיתי לכם את השמיים ושמי השמיים, קראתי את ים הסוף, הראיתי לכם אור אין סוף, ראתה שפחה לים אשר לא רואה יחזקאל בן בוזי, ראיתם את ההנהגה העליונה, אתם מבינים שהטבע הוא מסכה, ושלא הטבע שולט, אלא בעצם הנהגה האל-טבעית היא זו ששולטת, והטבע הוא בעצם אשליה שאסור ליפול אליה. ולכן, אתם לא, זה לא אמור להיות, אני רק מנסה אתכם אם אתם אוהבים אותי או לא. למה? אם אתם מחפשים תירוצים איך לא לעבוד אותי, או, ואז אתם מתפתים, כאילו הוא הביא, הנביא השקר הביא אותו מופת, אז הוא אומר לנו לעבוד אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. אתם כבר יודעים אותי. כי הכל תולי בידיעה שכבר הראיתי לכם, אתה הורית לדעת כי השם הוא האלוקים בשמיים מעל ועל הארץ מתחת אין עוד. אז אם כן, זה לא מכשלה, זה לא לבלבל אתכם, זה לא לטעות אתכם, כי אתם כבר יודעים אותי, כי כבר התגליתי אליכם במעמד הר סיני, ואתם יודעים מי אני, ואתם יודעים בדיוק בדיוק שאין עוד מלבדו, ולכן אם יבוא נביא ואפילו יעשה לכם אותו מופת, לא בגלל האותו מופת הזה אתם תלכו לעבוד עבודה אלילים או עבודה זרה, אלוהים אחרים שהם לא ידעתם, שאתם לא יודעים אותם, כי אתם הרי יודעים את האמת, כי כבר התגליתי אליכם עמד הר סיני בהתגלות אלוקית. נכון שבלי התגלות אלוקית, אז השכל האנושי יכול רק להכריח שאלוקים קיים, אבל הוא לא יכול להבין לא את רצונו,
ולא את תכלית הבריאה, ולא מה הוא רוצה מאיתנו, ולא כלום, כי אין סולם כזה. אבל אנחנו לא יכולים לעלות ולדעת, אלא אם כן הוא מוריד סולם מלמעלה בהתגלות אלוקית ואומר לנו מה צריך לעשות. ולכן אתה הורית לדעת במעמד הר סיני, כי השם הוא אלוקים, השמיים מעל ארץ מתחת עינוד, כי הקדוש ברוך הוא הראה להם את כל המציאות ועל מה המציאות עומדת. והם ידעו בבירור שהוא לבדו מנהיג ואין שום הנהגה אחרת, לא הנהגה טבעית ולא הנהגה מקרית. ולא בשום דרך אחרת, אלא ההנהגה שהוא התברך שמו מנהיג בעומק העצה שגילה להם, וציווה להם, כמו שכתוב, להשיב אל ליבם האמת הזה, שיהיה מתיישב בהם בלי שום ספק, כמו שראו אותו בבירור שלם במעמד הר סיני. והוא מה שאמר להם, וידעת היום השיבות האל לבביך, כי השם האלוקים, השמיים מעלה, השמתחת, אין עוד. בני כל הדברים האלה ראו אותם מזמן מתן תורה, וכן כתוב, הן הראנו השם אלוקנו את כבודו, כמו שכתוב פסוק מפורש, כן? בספר דברים, דברים פרק ד', פרק ה', פסוק א', ועל כן ציווה אותם שמה שהם ראו בעיניים שלהם, אז שהם יהיו מוסרים אותו, מוסרים לבניהם ולבני בניהם לדורות. והוא שאמר להם, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסור מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך. למה צריך את הפסוק הזה, והודעתם לבניך ולבני בניך? מכיוון שיש כאן תורה שבעל פה. אתה צריך מצווה, כן, עדות שם ביעקב, תורה שם בישראל, יש תורה, אבל יש גם עדות. לכן ספר התורה נקרא גם ספר העדות, וארון הברית נקרא, כן, ארון העדות, כן, אבל יש עדות בעם ישראל. תורה שם בישראל, תורת, יש לנו פסוק שמראה שיש לנו גם תורה וגם עדות. ועל זה נאמר, ואני זאת בריתי, אותם אמר השם, רוחי אשר עליך, ודבריי אשר שמתי בפיך, לא ימושו מפיך, ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך, אמר השם, מעתה ועד עולם, הברית של הקדוש ברוך הוא עם ישראל, זה הוא שם לנו בפה, תורה שבעל פה, לא ימושו מפיך, מפי זרעך, פיזר הזרחה, אמר השם, מעתה ועד עולם, והדברים האלה הם נצחיים. כי הקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו עדות. לכן אנחנו בעדות מעבירים מדור לדור, לבנינו ולבני בנינו, את התורה שבעל פה. התורה שבעל פה יש לה פנימיות, ויש לה חיצוניות. יש לה את הדברים הנסתרים שהראה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל במעמד הר סיני. כשאתה הורית על הדעת כהשם האלוקים, כיצד הורית על הדעת? יש ידיעה ברורה של ההנהגה האלוקית שראו עם ישראל בקריאת ים סוף, בטקס האירוסין, כן? רואים, קשה זיווגם של ישראל כקריאת ים סוף, קריאת ים סוף מבחינת האירוסין, ומעמד הר סיני, שזה בעצם טקס החופה, של כביכול הקדוש ברוך הוא נושא את עם ישראל לאישת כנסת ישראל, ונותן לה את הכתובה שזה בעצם התורה, ומבטיח לה, ולוקח אותה לארצו, לארץ אשר עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה, זה שער השמיים, ובונה לה את בית הבחירה, כן, ושכנתי בתוכם. וכביכול ממש הסיפור של שיר השירים, של האהבה, של כל ההוויה, שהקדוש ברוך הוא לוקח את אותה שפחה ששבויה שם, שבעצם עובדת את המצרים שהם עבדי הסמך מהם, עבדי הנחש הקדמון, כפי שאפשר לראות שאצלם הכתר זה בעצם הנחש, הוא לוקח אותה ומבדיל אותה, בני בכורי ישראל, מצרים היא לא הבכורה שבאומות, אלא בני בכורי ישראל, עם ישראל, ולכן מכת בכורות כדי להראות מי באמת הבכור האמיתי לקדושה ולקדוש ברוך הוא, מבדיל אותם מהמצרים ולוקח אותה, ובעצם מראה לה, לוקח אותה לקריאת ים סוף, זה סוג של תבילה ונותן לה רוח טהרה, ואחר כך רוח של קדושה במעמד הר סיני, ולמעשה כבר במצרים, על ידי דם המילה ועל ידי דם הקורבן, קורבן פסח,
כן, ששמים את הדם על המשקוף, זה הדם או הנפש, כבר אז זה מדרגת כשרות, דרגת נפש, אחר כך דרגת טהרה בקריאת ים סוף, שזה כמו מקווה, וזה דרגת הרוח, ואחר כך דרגת הנשמה, בדרגה של קדושה, של מעמד הר סיני, זה כשרות, טהרה וקדושה, נפש ורוח ונשמה. וכפי שאומר הרב סעדיה לוי נחמני, גדולי המקובלים של הדור הקודם. ורק ישמר לך ושמר נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסור מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך, מה צריך להודיע? הרי אפשר פשוט להעביר כתב. לא, אתה צריך להודיע בפה, כי התורה עוברת מפה לפה על ידי סיפור ועל ידי הגדה, כמו שאנחנו אומרים בפסח, בפה שמסיח, על ידי של תורה שבעל פה, ומגידים ואומרים ומעבירים בהגדה, כי יש תורה שבעל פה. ואינו אומר, אשר שמעת, אלא אשר ראו עיניך, כי באמת, הקדוש ברוך הוא, אתם ראיתם, כי מן השמיים דיברתי אתכם, אתם ראיתם את אשר התעללתי במצרים. מלמד שמה שראו בעיניהם הוא מדבר, וכן מפרש אחר כך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, ולא תאמר שמה שכתוב, ותמונה אינכם רואים זולתי קול, כן? שאם כן היה אומר את הדבר אשר, שאם כן היה אומר את הדבר אשר ראו עיניך, אבל האמת הוא שעל מה שראו מן הכבוד העליון. כמו שאמר לאלן, הנראינו השם אלוקינו את כבודו ואת גודלו. הכבוד העליון, כמובן לא אותו ראינו, כי לא יראני אדם החי, אנחנו ראינו את הכבוד העליון. ושמשה עצמו מזהירם, כמו שכתוב, אתה הוראית לדעת כי השם אלוקים, וידעת היום השיבות אל לבביך. לכן באמת כשנכנסים לבית כנסת, אנחנו יכולים לראות שבהרבה מקומות בבתי כנסת כתוב מעל הפרוכת שם, דע לפני מי אתה עומד. למה? כי הקדוש ברוך הוא הודיע לנו, וכן, אתה הוראית לדעת כי השם האלוקים. גם יותר מזה, יש פסוקים בנביא, הנביא ישעיה, למען תדעו ותאמינו. לא כתוב רק למען תאמינו ותאמינו, אלא תדעו ותאמינו, כי יש מה לדעת, כי השם, אתה הוראית לדעת, שם הודיענו הקדוש ברוך הוא. לכן, כשיבוא הנביא וינסה לומר או ללמד אותנו על אלוקים אחרים או לשנות מהאמונה היהודית, אנחנו כבר יודעים שזה לא האלוקים שראה לנו במעמד הר סיני, כי אנחנו יודעים אותו, אלא פשוט אסור לרחם עליו וצריך להוציא אותו להורג וכו'. וזה לא, זה לא הטעיה אלוקית, אלא זה ניסיון לראות הישכם אוהבים את השם אלוקיכם. אם לא. למה? אם אתם תחפשו תירוץ איך רק להיפטר מעבודת השם ולחזור להיות עבדים לעבדים, כי אין אפשרות אחרת. יש או עבדי השם או עבדים לעבדים, לבני אדם, כן? לפרעה ולמצרים ולכוחות השלילים. ועל זה הוא מזהירם ומצווה אותם, פן תשכח והודעתם לבניך ולבני בניך. כי זה מה שיודעים ישראל, שאין שאר האומות יודעים כלל, מפני שישראל זכו לראות את כל זה בהר סיני. מה שלא ראו אומות העולם, הם לא עמדו במעמד הר סיני. ואומות העולם אי אפשר להם להתעסק אלא במה שהשכל האנושי נותן. ולכן, יופי, אולי חוכמה בגויים תאמין, אין הכוונה, חוכמה אנושית בגויים תאמין. יש חוכמה אנושית. אבל אמונה בגויים, אל תאמין, מסיבה אחת. כי אמונה קשורה לשכל אלוקי. ולא לשכל אנושי. והשכל האנושי, הפער בינו לבין השכל האלוקי, הוא unbridgeable, זה לא ניתן לגישור, זה כמו הפער בין בורא לנברא. לא ניתן לגשר בין הבורא לנברא, בין שכל בורא לשכל נברא. זה לא ניתן לגישור בכלל, זה לא דומה. הרצון האלוקי זה לא הרצון האנושי. החוכמה האלוקית זה לא חוכמה אנושית, אנחנו משתמשים במילים הללו בצורה מושאלת, וזה לא חוכמה אמיתית, זה לא רצון אמיתי, הרצון האמיתי הוא רק הרצון של הקדוש ברוך הוא, כי הרצון האלוקי, ברצונו קיימים הרצונות שלנו, וכי רגע בא פה חיים ברצונו, ואם לרגע יחדל הרצון שלו מלרצות,
שנהיה קיימים, או שהרצון שלנו יהיה קיים, הופך להיות מיד עין ואפס. לכן הרצונות של בני האדם הם תלויים ברצון האלוקי בצורה אבסולוטית, מוחלטת. וברגע שלא ירצה הקדוש ברוך הוא, אין רצון לבני אדם, הוא לא קיים. לכן לא ניתן לסתור את הרצון האלוקי, אלא פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא נותן לנו, כן, מצלם דמות תבניתו, לטעום, אבל כדי שנוכל לבחור, אבל גם אם נבחר, גם אם בני אדם יבחרו למרוד בבורא עולם, ולרצות נגד הרצון האלוקי, הקדוש ברוך הוא רק רוכב עליהם, ובסופו של דבר מוציא מהכוח אל הפועל, והשורה התחתונה, רק רצונו מתקיים, כי הוא מוציא בפועל ממש רק את רצונו, למרות שהם יכולים לחיות באשליות שאולי הם יוכלו לעשות מה שהם רוצים, אולי סדר עולמי, אבל הם, הקדוש ברוך הוא רוכב עליהם, כי בסופו של דבר להוציא את המסקנות ואת התוצאות שרק הוא רוצה. כי רגע באפו חיים ברצונו, ורצון, הרצון האלוקי נשגב ומרומם, ורק בצורה מושאלת אנחנו קוראים לזה רצון, מה שאנחנו אפילו לא נוכל להבין, איך אומר הרמב״ם, אילו ידעתיו הייתי, ואנחנו לא יכולים לדעת אותו, כי אם היינו יודעים אותו, אז היינו הוא בעצמו, ולכן אנחנו לא יכולים באמת להבין את הרצון האלוקי. שהוא נשגב מאיתנו לגמרי, ולכן לא ראו אומות העולם את מה ש... זה מה שיודעים ישראל, שאין שאר האומות יודעים כלל, ושישראל זכו לראות את כל זה בהר סיני. כי גילה להם הקדוש ברוך הוא את ההנהגה האלוקית האמיתית, הפנימית, את הנהגת השלמות, לא רק את הנהגת השכר והעונש, ולא רק את הנהגת הטבע, אלא את הפנים של ההנהגה הפנימית. מה שלא ראו אומות העולם, ואומות העולם אי אפשר להם להתעסק אלא במה שהשכל האנושי נותן. וכבר כתבתי למעלה שהקדוש ברוך הוא רצה להסתיר שכינתו מן התחתונים. והרי מסך מבדיל בפני התחתונים, יש כאילו מסך שמבדיל בין האמת האלוקית לבין בני אדם ששוכנים על הארץ. ובני אדם שלא קיבלו תורה, אומות העולם, לא יכולים לדעת את האמת. הם הולכים בחושך. כן, שלא יוכלו לראות את האמת. זה המסך הזה. והיכן דברי העולם הזה משתרשים ונתלים, הם לא יכולים לראות באיזה השלכות יש לענייני העולם הזה בגובהי מרומים. אלא שפעם אחת רצה הקדוש ברוך הוא וקרא המסך הזה לפני כל ישראל. עד שהם מדם על אמיתו. ומשם והלאה נשארו הדברים חתומים בליבם. והמצווה הזאת עליהם ללמד איש את בנו. משל למה הדבר דומה? אם ניקח מצלמה, נייקון, מינולטה, קאנון, ופשוט ברגע שלוחצים על המצלמה, כן, נפתח הצמצם לאלפית השנייה, ונכנסת קרן אור פנימה ועושה רושם על הפילם. אך זה היה המצלמות הישנות. כך למעשה, הקדוש ברוך הוא קרא את המסך הזה שמכשיר בפני בני העולם, שהולכים בחושך, שהולכים רק בדרכי טבע, ופשוט הראה להם את האור אינסוף, הראה להם את האור הגנוז, הראה להם את הפנימיות, את הנהגת העולם, את הנהגת השלמות, וזה נשאר חתום בליבם. כך שגם כשיבוא אדם ויאמר, הבית דין של מעלה, לא ידעתי, אני לא... הקדוש ברוך הוא דן את האדם לפי, לא לפי המסכים, לא לפי מה שהוא רק פיו פולט, הרי הקדוש ברוך הוא יודע מה בליבו של האדם, הוא גם יודע מה בפנימיותו של האדם, אלו מעבר. למעשה האדם בונה לעצמו את המסכים הללו, אבל בעומק פנימיותו הוא חתום. נשמה שעמדה במעמד הר סיני, שהאמת חתומה עמוק עמוק בנשמתו. וכאשר הוא רצה, כאשר האדם רוצה להתפתות אחרי ענייני העולם הזה, הוא בונה לעצמו מסכים מפני אור הנשמה, שיודעת את האמת, שהיא כבר חתומה עם המעמד הר סיני. וקדוש ברוך הוא מראה לה שהיא ידעה הכל, ושהיא בעצמה בחרה להתפתות אחרי ענייני העולם, והבלי העולם, ולהסתיר את אור הנשמה כדי שהמצפון לא יציק, כדי לברוח, לא יודע מה, על ידי לברוח מהמציאות ומתמודדות, ולא לעמוד מול פני האמת.
ועוד משם זכו להעמיד נביאים, כן, שיחדשו בהם את הידיעה הזאת תמיד. מה התפקיד של הנביאים? תמיד לבוא ולהזכיר להם שאנחנו עם הנבואה, שזה ארץ הנבואה, שאנחנו ספר הנבואה, שאנחנו עם מיוחד, שהתפקיד שלנו זה לחבר את המין האנושי עם האלוקות. אתם עדיין נאום השם ואני כאל, ותמיד הנביאים באים ומחדשים לנו שיש לנו חיבור עם האלוקות, ותהיה לנו התגלות אלוקית, ושאנחנו יודעים את האמת, ושבעצם הטבע הוא מסך, ושאסור להתפתות אחרי לחשוב שמי שמנהל כאן את הכל זה ענייני טבע, אלא באמת באמת הכל מתנהל על ידי הנהגת השלמות של הקדוש ברוך הוא, שהטבע הוא מסך לפני התחתונים, שמחשיך את עיניהם מלראות את עין האמת. ולכן יוון נחשבת למלכות החושך, כך המהר"ל מפראג מביא את זה, כן, שהחשיכה עיניהם של ישראל על ידי חוכמת הפילוסופיה. ובכל זמן הנביאים הייתה ידיעה הזאת רווחת בישראל בפי הכל, כן, תקופת הנביאים אז הם ידעו, הם הכירו את הנהגת השלמות של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב בזוהר בספר ויקרא, מה בין דיירין קדמאין לדיירין בתראין, מה ההבדל בין הדורות הראשונים לדורות האחרונים, כן? כי זה החלק של ישראל מהשם, זאת נחלת עבדי השם וצדקתם מאיתי, כן? כמו שכתוב בישעיה, פרק נ"ז, פסוק י"ז, שזאת נחלת עבדי השם וצדקתם מאיתי, מה נחלתם? הם נחלו משהו עמוק יותר, ידיעה עמוקה יותר, נשגבה יותר, מרוממה יותר, מכל מה שיודעים בני המין האנושי, יודעים את עומק הדברים, לא נתקעים עם המטאפורה, עם המסכה החיצונית של העולם. כן? לעמוד בסודו של הקדוש ברוך הוא ולדעת את גודל מעשיו הנעשים על פי רוב חוכמתו הנפלאה. כן? כמו שכתוב בפסוק, מרבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלא ארץ קנניך. אגב, בראשית, בחוכמה. כן, ראשית חוכמה היא יראת השם, חוכמה נקראת ראשית, אז בחוכמה ברא השם, איזה חוכמה? לא חוכמה אנושית, חוכמה אלוקית. כן, ועם ישראל גם כן נקראים ראשית תבואתו, כל אוכליו וישם וראה תבוא עליהם. גם עם ישראל נמשכים מהחוכמה העליונה, ולכן החוכמה העליונה ניתנה להם, מכיוון שגם הם בעצמם נמשכים עם זרע הקודש, כמו שהזרע נמשך עם מוח האב, כך עם ישראל עלו במחשבה, כביכול נמשכים מהחוכמה העליונה, ולכן ניתנה להם התורה, כן? ראשית דרכו קנני, זה התורה, שהיא גם היא נמשכת מהחוכמה העליונה. כמו שכתוב, מרבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלא הארץ קנייניך. וכלל הסוד במילות האלה, מלאה הארץ קנייניך, כן? כמו שהתבהר עוד, כן? זה מה שכותב רב חיים פרינלנדר, בהקדמה שלו. רציתי לגוע בעוד נקודה אחת חשובה, ויש לו מדרש שיר השירים, שאומר, יונתי, אחותי רעייתי, יונתי תמתי. המדרש אומר, תמתי, אל תקריא תמתי, אלא תאומתי. לא אני גדול מכנסת ישראל, ולא כנסת ישראל גדולה ממני. מה זאת אומרת? השם יתברך רוצה שותפות. לא שכביכול אנחנו גם כן אינסופיים. לא. התורה רוצה מאיתנו שותפות. למה? כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, הוא ברא אותו על מנת שיהיה קשר בין הברואים לבורא. ואת הקשר הזה הוא יצר עם עם ישראל. מקובלים, מסבירים, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לנו שכר על המצוות, זה לא העניין, זה עבודת עבד. אוקיי, בתור עבד אתה עושה פעולה, אתה מקבל עליה את השכר שלך, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה בני בכורי ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו בעצם נהיה שותפים שלו בבריאת העולם, לתת לנו שכר על ניהול העולם בצורה משותפת. והשם יתברך רוצה בשותפות של אני והוא, אני והוא הושיענה, כן? על ידי שמשתף אותנו בהנהגת העולם.
כדי שהשותף האחד, אבל כדי שבאמת השותף האחד, שזה אנחנו, נוכל להשתתף בהצלחה בפעולו של השותף השני, שזה הקדוש ברוך הוא, כן, הרי צריך להכיר את המעשה של השותף. לכן מגלה לנו חוכמת האמת את פרטי דרכי השם יתברך, איך הוא מנהל את הבריאה. בשביל זה הקדוש ברוך הוא גילה לנו במעמד הר סיני, וחשף בפנינו את ההנהגה הפנימית הזאת, כדי להכין אותנו לשותפות הזאת, של לא רק לקבל שכר על קיום המצוות בבחינת הנהגת השכר והעונש, אלא הנהגת השלמות. הכוונה היא שאנחנו נכנסים לעסק כשותפים בניהול העולם, וזה נאמר, תנו עוז לאלוקים ותנו כבוד לתורה. תנו עוז לאלוקים, איך אנחנו נותנים עוז לאלוקים? אפשר לתת עוז לאינסוף, להעצים אותו, הרי הוא אינסופי. אלא מה, כשאנחנו נותנים כבוד לתורה ואנחנו מכבדים את דברו, אז למעשה אנחנו יכולים, הקדוש ברוך הוא מוריד שפע, כי הוא התנה בבריאת העולם את השפע שירד לעולם בנו. אם אנחנו נעשה את רצונו ואנחנו נקיים את השותפות, אז ירד שפע לעולם. ואם אנחנו לא נקיים את השותפות הזאת, אז צור ילידתך תשי ותשכח כל מכל. אנחנו יכולים להטיש פמליה של מעלה, איך אפשר להטיש את האינסוף? אלא מה, השפע שיורד לעולמות, כי התנה הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם שאם אנחנו נעשה רצונו אז ירד שפע, ואם לא נעשה רצונו, אז אנחנו כביכול מתישים את השפע שיורד לעולם, לא את האינסוף בעצמו, אלא את השפע שיורד לעולם. לכן כל העניין של המקובלים זה בעצם להשתתף כבנים למקום, כן? ולהיכנס כשותפים בעסק, ולגרום לכך שהקדוש ברוך הוא יוריד שפע לעולמות, וכבנים, ולכן, והם נכנסים לביזנס של אבא. כלומר, האבא מכניס אותנו, כן, אבינו שבשמיים, מכניס אותנו לעסק, את הבן שלו, את בני בכורי ישראל. וזה העניין. ולכן מגלה לנו חוכמת האמת את פרטי דרכי השם יתברך, כיצד הוא מנהל את הבריאה, כדי שנדע איך לכוון אותם ולהפעיל אותם, איך לומר ולהציע לקדוש ברוך הוא איזה ספירות להדליק, איזה הנהגה להפעיל. למה וכי הוא צריך אותנו? לא צריך. אפשר לומר לו, הטוב בעיניך עשה. לא. השם יתברך רוצה שאנחנו נציע לו. השם יתברך הודיע למשה את דרכי מידות הרחמים שלו, כדי שיוכל להפעיל אותם לעת הצורך. ורק כאשר משה הבין בית החטא המרגלים שיש מצב שדורש להפעיל את מידות הרחמים גם עבור הרשעים והתפלל בעבורם, אז זכה להפעלתם. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה במסכת שבת דף פייטט, שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, גמרא, זה גמרא במסכת שבת דף פייטט עמוד א', אמר הקדוש ברוך הוא למשה, היה לך לעוזרני. וכי אפשר לעזור לאינסוף? אלא לא מדובר על האינסוף, מדובר על השפע שהקדוש ברוך הוא יוריד לעולם אם אנחנו נעזור, כי יש התנאיה בבריאת העולם שאם אנחנו נהיה שותפים ואנחנו נעשה רצונו, אז אנחנו נוריד שפע לעולם. היה לך לעוזרני, פירוש בלי הסיוע שלך היינו בלי הכרת הצורך שבהפעלת ההנהגות ובלי הבקשה להפעיל אותם, איני יכול להפעילם כביכול. לא שהוא לא יכול להפעילם, אבל הוא יתנה ככה מעשה בראשית, שהם לא יפעלו, אלא אם כן. אלא אם כן, בני האדם, אלא אם כן, משה רבנו יאמר לו את 13 מידות הרחמים. לכן מיד אמר לו, ואתה הגדלנה כוח אדוני כאשר דיברת. איך אפשר להבין את זה? את הפסוקים הללו, שבכלל בא משה רבנו ואומר לקדוש ברוך הוא, עכשיו יגדל הכוח שלך, ואתה הגדלנה כוח אדוני כאשר דיברת. אתה אמרת, אלוקים, שכאשר אני אגיד לך את 13 מידות הרחמים, אז כביכול ירד יותר שפע לעולם, יותר מידת הרחמים, יותר מידת החסד לעולם, ואתה תסלח גם לרשעים. כן, התפלל משה שתגבור מידת החסד, מידת הגדולה, על מידת הדין. כן? ואמר השם יתברך אל כנסת ישראל, יונתי, תמתי, תאומתי, לא אני גדול ממנה, ולא היא גדולה ממני. זה מדרש שיר השירים. כן, פרק ה' פסוק ב' וכן בירקות שמעוני. בשותפות, בשווה, אנחנו מנהלים עם הקדוש ברוך הוא כביכול את הבריאה. מובן, זה דווקא למי שנכנס לתורת הסוד, מי שלומד והופך להיות
בנים אתם להשם אלוקיכם, נכנס לביזנס, הופך להיות שותף, לומד את המידות של השותף שלו, של הפרטנר שלו, ויודע להציע ולבקש מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא הרי כביכול לא מפעיל אותם אלא לפי בקשתנו. הוא כמובן שהוא יכול להפעיל אותם, אבל הוא גם מבקש מאיתנו שאנחנו נעץ לו איך להפעיל אותם, כדי שהוא יוכל להפעיל אותם לפי בקשתנו, כדי שבאמת יהיה קשר בין בריאים לבורא, וכדי שבאמת כאשר אנחנו נציע אז ירד שפע לעולם. כי צריך להיות שיתערו את הדד לטאטה, ואז יש יתערו את הדד לאלה. מים נוקבין, ואחר כך מים דוחרין. זה בדיוק העניין. ולכן היודע דרכי השם יתברך, יודע הוא איזו הנהגה צריך להפעיל לטובת הבריאה. כי הוא יודע את דרכי השם יתברך. האמת היא שהשם יתברך גילה לנו את דרכו. רק מה, זה תורה שבעל פה, וזה החלק הנסתר של התורה שבעל פה. ולא כל אחד זוכה, ומי שכן זוכה, ונכנס פנימה להבין את הפנימיות של תורה שבעל פה, אז הוא יודע, כן, שהקדוש ברוך הוא גילנו, אתה רואה את הלדעת כי השם האלוקים. לכן יודע דרכי השם יתברך, ויודע הוא איזו הנהגה צריך להפעיל לטובת הבריאה, באירועים שונים. אז הוא פונה אל השם שיפעיל את ההנהגה הזאת. ואין בספר נפש החיים, לרב חיים וולוז'ין, בפרק ב' וכן שזהו עניין הזכרת שמותיו של הקדוש ברוך הוא, הכוונה בתפילה למידותיו השונות. ודאי פונים אנחנו אליו ישירות ולא למידותיו, אנחנו פונים אליו ומבקשים ממנו שהוא יפעיל את מידותיו, ולא כמו שאנשים נוטים לטעות לחשוב שחכמי הקבלה עובדים את הספירות. הם לא עובדים את הספירות. הספירות הן מידותיו של הקדוש ברוך הוא, כשבהם הוא מנהיג את העולם המוגבל והמצומצם כלפינו. וכשאנחנו מבקשים ממנו שאתה, הקדוש ברוך הוא, אתה האין סוף, תפעיל מידה, את המידה הזאת כלפינו. כי הוא רוצה שאנחנו תהיה שותפות. בשביל זה הייתה התגלות במעמד הר סיני. כוונה בתפילה למידותיו השונות. ודאי פונים אנחנו אליו ישירות, ואין אנו פונים למידותיו, אלא אנו מבקשים שיפעיל את המידה הזאת או מידה אחרת. אולם צריך להבין למה לנו להציע להשם יתברך באיזו מידה שישתמש. כן, היה די למשה רבנו לבקש את הטוב בעיניך עשה. לא, אלא זוהי השותפות שהקדוש ברוך הוא רוצה בה. הוא רוצה שאנחנו נשתתף באופן פעיל בהנהגותיו, ועל ידי שאנחנו מצביעים על מידה מסוימת, מבקשים שיפעיל אותה, שידליק אותה, כפי שביקש משה רבנו, ואתה הגדלת כוח אדוני כאשר דיברת, על ידי זה, ואומר לפניו את 13 מידות הרחמים, על ידי זה, כביכול, הקדוש ברוך הוא לא משמיד את עם ישראל, כי הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד את עם ישראל בחטא המרגלים, ולהוציא משה רבנו עם אחר, כן? אבל לא, הקדוש ברוך הוא בא משה רבנו ואומר לו, לא, אתה הגדלת כוח השם כאשר דיברת אליי אחרי חטא העגל, שאמרת לי להזכיר את 13 מידות הרחמים במקרה כזה, אז אני מבקש ממך שתפעיל אותם, ועל ידי זה גדל כביכול כוחו ויכולתו להפעילה. וכי הקדוש ברוך הוא לא יכול להפעיל אותה, ודאי שהוא יכול להפעיל אותה, אבל לא זה מה שהוא רוצה, לא זה מה שהוא התנאי מעשה בראשית. הוא התנאי מעשה בראשית שאנחנו נעורר ונשתתף ונבקש להפעיל את המידות, ונציע לו באיזה מידה להשתמש, כי זה מה שהוא רוצה, את השותפות. וזה חסדו הגדול והעצום לזכותנו, כי על ידי זה יכול השם יתברך לזקוף על חשבוננו את הפעלת מידותיו, ולתת לנו שכר על מה? על הפעלת מידותיו, לא רק על קיום מצוותיו, אלא על הפעלת מידותיו, ועל ניהול העולמות, על קיומם. ומי שלא יודע את זה, אז אוקיי, הוא נמצא בדרגת עבד, שמקיים את המצוות, על מנת לקבל שכר, אבל מפורש יש לנו משנה באבות, שאומרת שצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, שלא על מנת לקבל שכר. אז על מנת מה? על מנת להיות שותף ולהיכנס בשותפות עם הקדוש ברוך הוא, להיות בנים למקום, ובאמת בסופו של דבר כן להציע לקדוש ברוך הוא, כן, באיזה מידה להשתמש. לא פונים למידותיו, פונים לקדוש ברוך הוא בעצמו ומבקשים ממנו שיפעיל אותם, ורק הוא מפעיל אותם. אבל
אנחנו, אבל הקדוש ברוך הוא הראה לנו את מידותיו, וגילה לנו את מידותיו, ואת 10 ספירותיו, ובעשרה מאמרות, בעשרה דורות, באדם הראשון עד נוח, בעשרה דור, וכולי, כל הסוד העשרוני שיש בתורה, שהוא עצום ונורא, כי הכל בסוד העשרוני, כן? 10 דורות, 10 מאמרות נברא העולם, 10 דורות מאדם הראשון עד נוח, 10 דורות מנוח עד אברהם אבינו, 10 ניסיונות מתנשא אברהם אבינו, 10 המכות במצרים, 10 הדיברות, 10 ניסיונות מתנסים בני ישראל במדבר, 10 ניסים במקדש, נבל עשור הזמר לך, ב-10 ספירות, כי רשע מך מעשה אצבעותיך, אדם נברא בצלם, 10 אצבעות, מעשה אצבעותיך, כאילו אלה הפעולות של הקדוש ברוך הוא. מעשה אצבעותיך, מעשה מידותיך. ירח וכוכבים אשר כוננת. למעשה, עם ישראל זכה לקבל את התורה בהר סיני עם כל דרכי הפרדס, פשט, דרש, רמז, סוד, ראשי תיבות פרדס. הקדוש ברוך הוא פתח לפניהם את השמיים ואת שמי השמיים, את כל צפונות התורה, כפי שרבנו כותב בהקדמה למאמר הוויכוח מהרמח"ל, כן? וכך נאמר בזוהר הקדוש בפרשת בעלותך, קנ"ב עמוד א', היי סיפור דאורייתא, הסיפור הזה של התורה, לבושה דאורייתא איהו, זה רק לבוש של התורה. מן דחשיב דאהו לבושה איהו אורייתא ממש, מי שחושב שהלבוש הזה זה התורה ממש, זה עיקר התורה, ולא מילה אחרה ולא דבר אחר. כאילו מסתכל על הסיפורים וחושב שזה, אוקיי, זה את הסיפור החיצוני כביכול, זה כל מה שיש שם, אז זה אומר, ולא דבר אחר, הרבה יותר נשגב בסיפורים הללו, טיפח רוחה. זוהר אומר שטיפח רוחו, ולא יהיה אלה חולקה באלמא דעתי, ולא יהיה לו חלק בעולם הבא. בגין כך אמר דוד, לכן אמר דוד המלך, גל עיניי והביטה הנפלאות מתורתך. מה זה גל עיניי והביטה הנפלאות מתורתך? אומר הזוהר, מה דתחת לבושה דאורייתא, מה שמתחת לסיפור של התורה. הסיפור הזה יש לו משמעות נסתרת, עמוקה. היא קשורה לעולמות עליונים, להתרחשות מעולמות עליונים, לאיזושהי דרמה שמתחולת בעולמות עליונים, ואיזו דינמיקה שמתחולת בעולמות עליונים, בעולם האצילות. תחזי, בואו ראה. אית לבושה, דאית חזי לכולה. יש לבוש שנראה על הכל, כן? ואינון טיפשה, ככה מען לברנש. אדם לובש בגדים, כן? אז יש לבוש שהוא נראה על הכל. והטיפשים, אותם טיפשים, כך הם רואים את בן האדם בלבוש שלו, לפי הלבוש שלו. דאית חזילון שפירה. הם רואים לבוש יפה, נראה להם טוב. לא מסתכלים יתיר, הם לא רואים יותר. הם חשיבו דאהו לבושה, גופה, הם מחשבים את הלבוש לגוף. וחשיבו דגופה, נשמת. הם חושבים שהגוף זה הנשמה. אבל זה לא כך. כי גוונא אורייתא, אותו דבר גם לגבי התורה. אית לגופה, יש לגוף. והינון פיקודי אורייתא, והם מצוות התורה, עם המשמעות הפנימית שלהם. יקרון גופי תורה. הגופה מתלבשה בלבושין. הגוף הזה של המצוות, של התורה, עם טעמי המצוות שלהם, כן? הם מתלבשים בלבוש. והלבוש הזה, זה הינון סיפורין דאי אלמה, זה סיפורים של העולם הזה. אבל גם הלבוש הזה, יש לו עומק, וגם הוא, יש לו פנימיות, אבל טיפשין דאלמה, הטיפשים של העולם לא מסתכלי, אלא באו לבושה. הטיפשים של העולם מסתכלים רק על הלבוש, דאיו סיפור הדאורייתא, ומסתכלים רק על החיצוניות של הסיפור מצד העולם. ולא יעדי יתיר, הם לא יודעים יותר, ולא מסתכלי במה דאיו תחת האו לבושה, לא מסתכלים מה שתחת הלבוש. לא רק שהם לא מסתכלים שמתחת ללבוש, גם בעומק הלבוש עצמו הם לא רואים, אבל גם מה שיש מתחת ללבוש הם לא רואים. אינון דעדין יתיר, אבל אותם שיודעים יותר, לא מסתכלים בלבושה, אלא בגופה. לא מסתכלים רק בלבוש, הם מסתכלים בגוף. דעו תחת או לבושה. חכימין, אבל החכמים, עבדי מלכה הילאה, עבדי המלך העליון, אינון דקיימו בתורה דסיני, אותם שעמדו, שנשמתם עמדה במעמד הר סיני, לא מסתכלי אלא בנשמתה.
לא מסתכלים אלא בנשמה, לא רק בגוף אלא בנשמה. נשמת התורה זה סודות התורה, זה לא רק הגוף, זה לא רק המצוות, אלא זה טעמי המצוות ופנימיותם. דאי יקרא דכולה, מעשה בראשית, מעשה מרכבה. הוריתא ממש. ולזימנא דעתי, ולעתיד לבוא, אותם אלה, מרא דנשמתא, שנשמתם עמדה במעמד הר סיני, זמינים להסתכלה בנשמתא דנשמתא דאורייתא, הם מזומנים לעתיד לבוא, ביאת המשיח, אחר כך ובעולם הבא, להסתכל בנשמתה של נשמת התורה, בפנים פנימיות של התורה. נשמתא דאי עיקרא דכולה, אורייתא ממש. הנשמה שהיא עיקר הכל, שהיא התורה ממש, שנתגלתה לנו בהר סיני, כן, עם כל פנימיותה, עם כל נשמתה, כן, נמסרה מדור לדור על ידי הנביאים ותלמידיהם, בני הנביאים. הם זכו לגילויים נוספים בנבואותיהם. תורתם היא אשר מתבארת בחוכמת האמת. מה זה חוכמת האמת? זה חוכמת הנבואה של הנביאים בעצמם. ומה שהתגלה לנו במעמד הר סיני, הפנימיות של, של, של נשמת התורה. ובאים הנביאים ומזכירים לנו בכל דור ודור את הפנימיות הזאת, ואת ההנהגת הפנים. ושלא נשכח מה שראו עינינו, ולהעביר את זה לבנינו ולבני בנינו אחרינו. והנביאים עצמם, מה שאנחנו לומדים בתורה, חוכמת הקבלה, זה חוכמת, זה בעצם תורת הנבואה. אלא מה, אנחנו לומדים את זה היום בחוכמה. כמו שאין לנו היום נבואה, אבל כשתתחדש הנבואה, יראה הנביא את מה שכתוב בחוכמה בספרו של רשב"י. כי היום כשאין נבואה זה נלמד בצורה של חוכמה, אבל כשתתחדש הנבואה, יראה הנביא את מה שכתוב בספר הזוהר, שזה בעצם תורת הנבואה, אבל שנכתבה בחוכמה. כן, אז זה בדיוק העניין. והם זכו, נשמתא דאי עיקרא דכולה, אורייתא ממש, שנתגלתה לנו בהר סיני, ונמסרה מדור לדור על ידי הנביאים, ותלמידיהם של הנביאים, בני הנביאים. הם זכו לגילויים נוספים בנבואותיהם, תורתם היא אשר מתבארת בחוכמת האמת. וזה לשון רבנו הרמח"ל במאמר הוויכוח. כללות ראיית הכבוד העליון לפי דמיון הנבואה, הן כל אילן הספירות והפרצופים. ומה שקיצרו הנביאים בפירושם, פרשו החכמים. והנביא שראה את השם במרכבתו, כנביא יחזקאל ראה בעולם היצירה, הנביא ישעיה שראה בעולם הבריאה, הנביא זכריה שראה בעולם העשייה, את המרכבה, כי יש מרכבה בכל עולם, בעולם יש מרכבה, יש 10 ספירות. כן? אז, והנביא שראה את השם במרכבתו, היה רואה את כל המוזכר בדברי רשב"י, זיכרונו לברכה, כן, ומפרשיו, וכל הנזכר בפרקי החלות, וכל הדומה להן, כי המראות האלה, הן מודיעות את כל סדרי ההנהגה ומשפטם, לנביאים הרואים ולחכמים היודעים קבלתה. קבלה, מקבלים קבלה לא ממציאים, קבלה מקבלים מדור אחר דור, עד משה מסיני, כפי ש... ראינו כבר, ודיברנו על זה בשיעורים הקודמים, יש לנו ספרים קדמונים, אם זה ספרי פרקי החלות, ואם זה הספר הבהיר לרבי נכוניה בן הקנה, מורו ורבו של רבי עקיבא, ואם זה ספר היצירה, שחלקם יחסים אותו לרבי עקיבא, אבל למעשה הוא מיוחס לאברהם אבינו, אותיות דרבי עקיבא, וכן זה הדרך ספרים מספרים שונים, שהם כל חוכמת רשב"י בספר הזוהר מותאמת בהתאמה מושלמת לכל הספרים האחרים, כך שמי שמטיל דופי בספר הזוהר לא יכיר את חוכמת הקבלה לעומקה, חוכמת הקבלה מדורי דורות שהייתה כבר אצל התנאים, וכפי שמעידים עליה גם רב פלטוי גאון וגם רב החי גאון ועוד רשימה ארוכה של גאונים. אנחנו נעצור כאן, ולמעשה המטרה בכל האמירה הזאת היא בסופו של דבר לשאול את עצמנו איך חוכמת האמת קשורה אלינו, איך היא למעשה משפיעה על האדם עצמו. הרי בסופו של דבר, אוקיי, יש דברים עליונים, איך זה נוגע אלינו? אז מה שנקרא, והלכת בדרכיו, מהו רחום, אף אתה רחום, מהו חנון, אף אתה חנון,
להשוות מידותינו למידותיו, וכאשר אנחנו לומדים את מידותיו של הקדוש ברוך הוא בדרכי ההנהגה, אז אנחנו מדברים על כל העניין הזה של והלכת בדרכיו. חוכמת האמת מזכה אותנו בלימוד נוסף, איך לעבוד את השם יתברך. ידיעת דרכי השם יתברך על כל פרטיהם נחוצה לנו עבור עבודתנו. היא מלמדת אותנו איך לקיים והלכת בדרכיו. מהו רחום, אף אתה רחום. מהו חנון, אף אתה חנון. מי שאומר את הגמרא במסכת סוטה, דף י"א. הרמ"ק הקדוש בספר הקטן, קטן הכמות ורב האיכות, תומר דבורה, מסביר לנו מה עלינו ללמוד מכל אחת מעשר הספירות. מה אנחנו יכולים ללמוד מספירת הכתר, ומה אנחנו יכולים ללמוד מספירת החוכמה, ומה אנחנו יכולים ללמוד מספירת הבינה, וכן על זה הדרך, הוא מסביר לנו בכל אחת מהמידות מה האדם צריך ללמוד מהספירות האלה, כיצד להשוות מידותינו למידותיו של הקדוש ברוך הוא. ומכל חלק משיעור קומה של הדמות העליון, של מכלול הנהגותיו יתברך שמו, איך כל ספירה וכל אחת מי"ג מידות הרחמים, הוראה לנו בהתנהגותנו, בין אדם לחברו, בין אדם למקום. לימוד דרכי עבודת השם יתברך מתוך מראות אלוקים, אנו לומדים מגילוי קריאת ים סוף, שבני ישראל זכו לגילויים הנשגבים ביותר בקריאת ים סוף. נתגלתה להם השכינה בדרגת נבואה, שבדרך כלל רק משה רבנו זכה לה, גילוי בהיר וברור בבחינת זה, הוא נצביע, זה אלי וענווהו. לשאר הנביאים התגלתה בבחינת כה אמר השם, אבל הגילוי שהיה אז, זה היה בבחינת זה, כמצביע באצבע. עד שיכלו להראות באצבע ולומר, זה אלי וענווהו. מה למדו מגילויים נוראים אלה? בשביל מה הקדוש ברוך הוא הראה להם את הגילויים האלה? הלכאורה, מה זה קשור אליהם? זה דברים מרוממים וגבוהים ולא יודע מה. לא, מה הם גילו? גילו מה מתרחש בשמיים? את סודות המלאכים והשרפים. זה אלי וענווהו. את סודות, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, יחזקאל בן בוזי ראה את המרכבה של עולם היצירה. אז אם חז"ל באים ואומרים לנו שראתה שפחה על הים, הכוונה היא לכנסת ישראל, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, זאת אומרת שהוא ראה מרכבה בעולם היצירה, אבל הם ראו לפני ולפנים מה שיש בעולם הבריאה, המרכבה העליונה. רבותינו זיכרונם לברכה גילו לנו ממראות אלוקים אלה, הסיקו ארבע מסקנות הלכה למעשה, כפי שכתוב במחילתא, שמות י"ד עמוד ב'. רבי ישמעאל אומר, אתנהל לפניו במצוות, כן? אבא שאול אומר, נדמה לו, מהו רחום וחנון, אף אתה רחום וחנון. רבי יוסי בן דור מסקית אומר, אעשה לפניו מקדש נאה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, תוך כל אחד ואחד מאיתם, כן? ואין נווה אל המקדש. רבי עקיבא אומר, אדבר בנאותו ושבחו של מי שאמר והיה עולם. אלה הן ארבעה היסודות של עבודת השם, עבודת המידות, דקדוק וידור במצוות, עבודה בבית המקדש, תפילה ושבח לקדוש ברוך הוא. זה כלל גדול בתורה, ענווהו, אני והוא. את כל הידיעות הנשגבות אודות ההוא, התמיר והנעלם, צריך להפנות כלפי אני. אני והוא, שמה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה חנון, להשוות מידותינו למידותיו, כן? ולמצוא את דרכי הביטוי של האני כדי לקרבו בצעד נוסף אל ההוא, את האני שלי לקרב אל ההוא. איך? האמת היא שזה, יש פה איזשהו התבטלות של האני לדבקה בו, כן? אל ההוא, הנשגב, אל העין הנשגב מאיתנו. על כן, בלי הידיעות אודות ההוא, בלי שנלמד את ההוא, כן, והכוונה את מידותיו, נשאר העני, העני ואביון, ואין לו איך בדיוק למי להידמות, אבל בעצם המטרה של הקדוש ברוך הוא היא בסופו של דבר שאנחנו נראה לאן לשאוף, נלמד במידותיו, נתקרב אליו, נדבוק בכל, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, כי הקדוש ברוך הוא מקור החיים. וגם למעשה אנחנו יודעים שמספר תהילים כתוב חיים שאל משיח בן דוד, מה שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא זה חיים. כן, אתם דבקים בהשם אלוקים חיים כולכם היום, הוא דבק בקדוש ברוך הוא, מבטל את העני אל העין, כן, את ה... ולמעשה הכתר נקרא עין והעני נקרא
זה המלכות, ולפני אחד מה אתה סופר, כי זה מחוזים זה בזה, ולפני אחד מה אתה סופר. מה בגימטריה זה בעצם אדם, 45, מה בגימטריה זה בעצם גאולה. מה כאשר אדם מבטל את האני אל העין, אלא את המלכות, אל הכתר, כן, ובעצם מה שנוצר זה נוצר עיגול האינסוף שמאיר בתוך המידות הללו, זה הקדוש ברוך הוא, אור האינסוף שמאיר בתוך מידותיו, ובבחינת אורו, אורו הוא רצונו, ועצמותו אנחנו מדברים כלל. עצמותו איננו נגיעה בו, וגם רצונו אינסופי, אנחנו מדברים כלל, איננו אחיזה בו. אבל הרצון כלפינו, כלפי הרצון לברוא יצורים נבראים ולהנהיג אותם, וכלפי ההנהגה המצומצמת, כלפי בריאותיו המצומצמות, לזה אנחנו מדברים. ולזה גילה לנו הקדוש ברוך הוא את מידותיו, כיצד הוא מנהיג את עולמו. תודה רבה לכל המאזינים. בעזרת השם, נתראה בשבוע הבא בעזרת השם שיעור נוסף.